הנה קריאת שמע, כתוב בתורה, ושוכבך ובקומך, דורשת הגמרא, שיש מצוות עשה מדאורייתא מהתורה, לקרוא קריאת שמע פעמיים באהבה, פעם אחת בבוקר ופעם אחת בערב. ולכן יש בזה כמה דינים שצריכים לשים לב. אומר הרב, כשקורא קריאת שמע, צריך לכוון שמקבל עליו עול מלכות שמיים, וזו הכוונה המעכבת. אם השיח ליבו באמצע הקריאה וחשב על דברים אחרים, לא יצא ידי חובה, שהרי לא קיבל עליו עול מלכות שמיים. ולכתחילה נכון שיכוון גם פירוש המילים, ופירוש השם אלוהינו, השם ככתבו היה הווה ויהיה, אדון הכל, מציאות השם, ממציא כל הנמצאים, אלוהינו, מלכנו, והוא קבלת עול מלכות שמיים. השם אחד, היינו מצוות ייחוד השם, ואם לא כיוון אף בפסוק ראשון, לא יצא ידי חובה. ולכן יפסיק את קריאתו בסיום איזה פסוק, ימתין כדי הילוך 400, ויחזור לפסוק הראשון, לומר אותו בכוונה. ויש אומרים שצריך לסיים את הפרשה שהתחיל, וגם צריך להיזהר בה שלא לקרות בעיניו, אלא להוציא בשפתיו את המילים, כדין הקורא קריאת שמע ויוצא בידי חובה, אף על פי שהוא חוזר וקורא הפרשה השנייה. ומן הדין מותר לקרוא בעיניו, אלא שבלאו הכי, כיוון שאנחנו אומרים שיסיים את כל הפרשה כולה. זאת אומרת, אומר פה הרב, אם אדם לא כיוון לפסוק הראשון, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שזה כוונה פשוטה, שמע ישראל, פירושו, הבן ישראל, צריכים להבין. השם, כוונה, אדון הכל היה בו ויהיה, אלוקינו תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, זה השם אלוקינו. השם, עוד הפעם, אדון הכל היה בו ויהיה, אחד, אחד יחיד ומיוחד, בארבעה עולמות וכו'. וזאת הכוונה אלה עיכובה. אם אדם לא כיוון את הכוונות האלו, צריך להפסיק, לחזור ולומר את הפסוק הזה שוב פעם. ואת כל קריאת שמע כתוב בהמשך, צריכים לומר אותו בכוונה, מילה במילה, לשים רווח בין הדבקים, כי זה מצוות עשה מדאורייתא. וכתוב בספרים, בגמרא כתוב שבאמת מי שמדקדק בקריאת שמע, זוכה לדברים טובים. זכו לשנים רבות, נאמן לתורה.